שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר, ביוטיוב, בפייסבוק, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לקבל עדכונים כל העת. נמצא איתנו רב פקד בדימוס עומרי אדיקה, שלום. צהריים טובים אורנה, לך ולצופים הרבים של הערוץ הזה, שרק הולכים ומתגברים, ואני מקבל הרבה מאוד תגובות טובות עליכם. תודה רבה. אנחנו מדברים על ביקור של השר איתמר בן גביר במחוז דרום היום? כן, אנחנו מדברים היום על הביקור שהפך להיות לצחוק ולגיחוך בקרב כל מי שמבין את השפה המשטרתית והחשיבה המשטרתית. היום מפרסם השר איתמר בן גביר באמצעות הדוברות של השר לביטחון פנים והדוברות המשטרתית תמונה שמי שבעצם מבין את החשיבה המשטרתית ואת התפיסה המשטרתית בעצם מבין איך איתמר בן גביר הופך להיות לבדיחה אצל המפכ"ל. אפשר עכשיו לראות את התמונה רגע? אני מבקשת אם אפשר להראות את התמונה. בבקשה. תודה. בבקשה. אתה צריך להתרגל לומר השר לביטחון לאומי. השר לביטחון לאומי, אם הוא ימשיך להתנהל איך שהוא מתנהל, בספק אם הוא ימשיך ככה בתפקידו, אנחנו אולי אפילו נתחיל לקרוא לו הנחקר איתמר בן גביר, ואני ברשותך אפרט. אז בוא תסביר תראי, לי בעיניים לא משטרתיות שלי, מה הבעיה עם התמונה, מה אנחנו רואים שלא תקין? אני אסביר לך, תראי, איתמר בן גביר עוד לפני שנכנס לתפקידו, וכמובן בימים האלו נמצא במרד הניצבים ומועדון הניצבים שתומכים בהם. אנחנו נמצאים בעיצומו של מרד הניצבים כנגד איתמר בן גביר, והם עושים הכל על מנת להגחיך אותו, מלשון גיחוך, ולהראות עד כמה הוא לא מבין את התפיסה הבטאפית. עכשיו תראי, בעיניים אזרחיות את בעצם רואה שר לביטחון לאומי שמבקר במחוז הדרומי, ויש לפניו שולחן, עם מים מינרליים מבקבוק חד פעמי, עם כוסות חד פעמים, וכמובן עם עוגות ועוגיות וקוקה קולה, ואת אומרת, אוקיי, מה רע בזה? השר מגיע לביקור, מכבדים אותו במשטרה, אבל זה בעיניים אזרחיות. אוקיי. בעיניים משטרתיות, מי שמדבר משטרתית וחושב משטרתית, וזה גמלאי המשטרה, שוטרים, וכמובן הניצבים ומועדון הניצבים, המפכ"ל מוביל, מאז כניסתו לתפקיד, את נושא התפיסה הירוקה במשטרה, ואת נושא מיזם הבריאות במשטרה, והוא מבזבז על זה הרבה מאוד כסף. הרבה מיליוני שקלים הולכים על מיזמי הבריאות בתחנות, במרחבים ובמחוזות. עכשיו, מה בעצם מקשיך פה את השר לביטחון פנים? אנחנו רואים כוסות חד פעמים, בקבוקים חד פעמים, עוגיות מסוכרות והכל. זאת אומרת, אנטיתזה על התפיסה המשטרתית, של מה שקורה בשנים האחרונות. עכשיו, מה בא בעצם המפכ"ל ואומר לשוטרים? בואו תראו, אני שומר לכם על הבריאות, אני שומר על משטרה ירוקה, אבל תראו את השר שלכם, כוסות חד פעמים, בקבוקים חד פעמים, עוגיות מסוכרות, קוקה קולה, זה השר שלכם, תראו במה הוא מתעסק, תראו מה יש על השולחן. והמסר נקלט. סליחה שאני יורדת לרזולוציה הזאת, האחריות על הכיבוד היא לא האחריות של איתמר בן גביר השר. האחריות של מי שמערך. אורנה, אז בואי אני קודם כל שמח שאת מעלה את זה, ואני שמח שאת מציגה לי כל הזמן את התפיסות האזרחיות, כדי להציג לך את התפיסות המשטרתיות. Okay. תראי, יד ימינו במשרד לביטחון פנים של השר לביטחון לאומי, יד ימינו של השר לביטחון לאומי, בפן המשטרתי, זה המזכיר משטרתי ביטחוני שיש לשר, זה קצין בדרגת ניצב שצמוד אליו. הוא אמור להיות האורים והתומים שלו, בענייני משטרה. אם עומרי אדיקה היה היום ניצב בתפקיד מזכיר משטרתי ביטחוני של השר לביטחון לאומי, דבר ראשון שהייתי דואג זה שעל השולחן יהיו שני דברים. אחד, קנקני מים מזכוכית וכוסות מזכוכית, ובזה מסתיים הסיפור. אבל בגלל שגם המזכיר משטרתי ביטחוני שלו, שהוא ניצב במשטרה, וגם הוא חלק ממרד הניצבים שמתבצע כיום כלפי בן גביר, אז את רואה שולחן שמעורר גיחוך אצלנו השוטרים והגמלאים, וכבר מהבוקר, מהרגע שהתמונה הזאת פורסמה, השר מקבל חצים מצידנו, וזה דבר שיכל להימנע. אבל אני חייבת לומר שאילולי השיחה הזו לא היה עולה בדעתי, כי כשם שאתה רואה בקבוקים אני גם רואה ירקות ואפשר להתווכח על זה. אני חושבת שאפשר, הנקודה שלך הובהרה, אני לא בטוחה שאנחנו מסכימים עליה, אבל נמשיך רגע
לאירוע שאמור להתקיים במוצאי שבת, ומטריד מאוד את, אני מבינה שהמשטרה כבר הבהירה לשר שאמורות להיות הפרות סדר לא פשוטות. אנחנו נמצאים בתוך דיון אינסופי על אכיפה בררנית או לא, מכתזיות כן או לא, סוסים כן או לא, למה חרדים, למה לא שמאל, נחסמו צירים בהפגנה הקודמת, ראינו שלטי עם סמלים של אס-אס, דגלי אש"ף. תעשה סדר בכל הדבר הזה. תראי אורנה, במשטרה עושים הכל על מנת להטיש את בן גביר ועל מנת להראות לו את הדרך החוצה, ואם הוא לא יצא בעצמו אז הם יוציאו אותו. למשל, התפיסה שאומרת שמפקד מחוז תל אביב הוא זה שיחליט אם ענפת דגלי אש"ף הם בסדר או לא בסדר, זה דבר שלא מקבלים. זאת אומרת, שר לביטחון פנים אמור, איתמר בן גביר, אמור היה כבר אתמול להנחות את מפקד מחוז תל אביב, איפה בדיוק יהיה החפק שלו, איפה יהיה מפקד מחוז תל אביב. היחס של העבודה המשטרתית, החל מאתמול, היה צריך להיות יחס שאנחנו קוראים לו יחס הפרטו. זאת אומרת, 20% פועלים בשגרה, 80% מתכוננים להפגנה הזאת. אני לא ראיתי את כוחות המשטרה מתכוננים היום על הפעלת מכתז, מתכוננים על הפעלת ציוד אלפא, אלפא זה ציוד לפיזור הפגנות, הכל עובד בשנטי בנטי, המשטרה עובדת בשגרה. אני לא ראיתי שהשר מקבל עדכונים על מה יהיה באוויר, האם יהיו מסוקי משטרה, כמה מסוקי משטרה יהיו באוויר, כמה כוחות תיעוד יהיו, כמה כוחות עיכוב ומעצר יהיו, האם הוכנו מספיק חוקרים לחקירת המפגינים האלה. עכשיו זאת אינדיקציה, ברגע שהם אפשרות, לא פורסים יש אפשרות שהשיחות האלה, המידע הזה מועבר בלי שאנחנו יודעים? כלומר, ייתכן שיש שיחות פנימיות? לא. אני חד וחלק לא. ברגע שאני הבנתי, ומתקשרים אליי שוטרים, ומדברים איתי שוטרים וקצינים, ואומרים לי, תשמע, אנחנו עובדים בשגרה, אנחנו לא מתרגלים אלפא, לא מתרגלים עבודה עם מכתז, הרי המכתז לא עובד לבד, מכתז הוא כמו טנק, הוא נוסע, ומאחריו הולכים כוחות אחיר. אז בואי נהפוך את זה לביטחון לאומי, לביטחון פנים. המכת"ז צריך לעבוד כאשר מאחוריו הולכים שורות של שוטרים ומטפלים בהפרות הסדר שהמכת"ז בעצם פיזר. אבל זה לא קורה, את לא ראית את הכוחות מתרגלים. זאת אומרת, הניצבים מרדימים את השר, וזה מדליק אצלנו נורה אדומה, וזה מצטרף לשורה של דברים שקרו במשטרה מאז שבן גביר נכנס, שמראים שבעצם הניצבים מחופפים את השר. אני יכול להגיד לך, שהמשטרה לא עובדת בעיקרון הפרטו, לא תעבוד בעיקרון של 20% שגרה, 80% בהפגנות, וככה זה גם ייראה. אז אתה אומר בעצם שאתה מאוד מוטרד לגבי ההפגנה הזו יותר ממה שאירה בשבוע שעבר? אני אומר שהערכת המצב שנעשתה היום במחות הדרומי... אתה בעצם אומר שיש אי מוכנות? חד וחד, תראי, יש אי מוכנות מכוונת, זה לא שהמפכ"ל לא יכל לנו, הרי אנחנו יודעים על ההפגנה הזאת פחות או יותר מתחילת השבוע. זאת אומרת שהכוחות, התרגול, אמצעי האלפא, היו אמורים לצאת עכשיו, והיינו אמורים להיות בעיצומם של ההכנות האלה, וזה לא קיים בשטח. ככל שיחס השוטרים גדול יותר מיחס המפגינים, או לפחות על כל 3-4 מפגינים יש שוטר, ככה ההפגנה תעבור בשקט. עכשיו תראי, איילה, אורנה, את מסתכלת רק על השוטר בשטח, אבל אני גם מסתכל על השוטר שיצטרך לחקור את העצורים שיהיו ויהיו עצורים, ולהוביל אותם לבית משפט. האם מישהו במשטרה יצר קשר עם בתי המשפט לראות, האם בתי משפט יהיו מוכנים לכמות הגדולה של העצורים שיהיו? אני אומר לך שלא, מהסיבה הפשוטה, לא יהיו עצורים. אין אפשרות שכל מה שאתה מעלה כאן צריך להיות מאוד חשאי, ולכן גם אתה, גם אני וגם הציבור בכלל לא יודע, אבל הדברים האלה קורים כי הם צריכים אולי לקרות מתחת לפני השטח? לא, ממש לא. תראי, אני מציע לך ולצופים שלך להביט למצלמות, או אם הם יהיו בהפגנה, להביט בהפגנה, לראות מה יהיה באוויר, האם יהיו מסוקים משטרתיים, האם יהיה אמצעי לראיית לילה של המסוקים האלה, האם יהיו רחפנים באוויר, מי יתעד את המפגינים, מי יצלם אותם, כמה כוחות יהיו בשטח לדברים האלה, לחקירה. הרי לא מדובר רק במעצר, צריך הרי לחקור אותם אחר כך בתחנות, צריך להוביל אותם לבתי המשפט, הרי לא יכול להיות שיעצרו אותם ואחר כך ישחררו אותם. אבל כשאתה מתנהל מול מרד ניצבים, ואין לך הרבה מאוד השכלה בתחום ביטחון לאומי, אז זה ככה גם נראה, ואני לא סתם פתחתי בתמונה במחוז הדרומי, זה התמונה כמשל. אוקיי.
אז אנחנו נעקוב יחד איתך אחרי האירועים ואחרי ההפגנה במוצאי שבת בעזרת השם, ונמשיך את השיח שלנו. עומרי עדיקה. אורנה, אני באמצעותך, ברשותך, באמצעותך אני פונה לשר לביטחון לאומי. תסיים את עידן הניצבים ומועדון הניצבים. אתה נמצא בעיצומו של מרד הניצבים, שצריך להיפסק על ידי החלפת כל הניצבים בפיקוד אחר, חלקו מהמשטרה, אבל רובו מבחוץ. רב פקד בדימוס, עומרי עדיקה, תודה רבה על השיחה הזו. תודה. ואתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה, או ליוטיוב, או גם וגם, לאתר, לפייסבוק. תודה רבה על הצפייה, להתראות.